יש לכולם, זה עמוד חדש של טוקה בוקה, ואנחנו הולכים לעשות מלא סרטונים של טוקה בוקה. אז הסרטון השני שאני הולכת לעשות זה פתיחת קלנדר. טוב, יש לנו פה מלא מתנות מכל מיני סוגים שנאספתי מכל מיני מקומות שהייתי בהם. כל יום אני הולכת לפתוח, נראה לי 3 או 2, אנחנו נראה. אז אני עכשיו בתאילנד, הייתי אמורה להיות 13 יום, אני אהיה 13 יום. פשוט כבר הגעתי לפה, אז אני פה כבר כאילו כמעט חצי. זאת אומרת שנשאר לי לא הרבה ימים, אז אנחנו נצטרך לפתוח את כל זה עד שאני חוזרת לישראל. בואו נתחיל. מתנה מספר 1, 3, 2, 1, טוב, אז יצאנו פה בובה מושלמת וחמודה של הלו קיטי. ביי. ואנחנו רואים מתנה מספר 2. אז היום אנחנו נפתח 2 מתנות, ומקסימום מחר אנחנו נפתח עוד 3, 2, 1, 1, 2, 3, אופה. אוקיי, אני לא מכירה את הדמויות. אוי, בטעות יצאתי. לא נורא, נמשיך לסרטון. אני לא מכירה את הדמויות של הלו קיטי, אז אני לא יודעת איך קוראים לו, אז אם אתם יודעים איך קוראים לו, פליז תרשמו לי בתגובות. אוי, זה הרי שלא פתחתי. אוקיי, אז פתיחה חדשה. 3, 2, 1, הלו קיטי, ביי. ולא יודעת איך קוראים לו, אבל כן, ביי. אז אם אתם רוצים לעשות היום כאלה תרשמו לי בתגובות, וגם אם לא, ביי.